אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. היום בעזרת השם, לבקשת מזמיני השיעור הזה, מזמיני הערב, מארגני הערב, נדבר על מצווה שדיברנו עליה לא מעט פעמים בשיעורים שלי, אבל היום נתמקד במצווה הזאת, בעיקר המצווה, במשהו ספציפי במצווה, ובעוצמה של מי שמקיים את הדבר הגדול ביותר במצוות החסד, והדבר הגדול ביותר בחסד זה לעשות חסד של אמת. אז היום נלמד על צירופי המילים, מה זה חסד ולמה צריך להגיד חסד של אמת. הרי כולנו יודעים מה זה חסד, אבל חסד של אמת? מה, יש חסד של שקר? יש חסד שהוא לא חסד של אמת? ומאיפה המקור המילים האלה חסד של אמת? וגם נביא את הסיפור שהרבה הרבה הרבה זמן חיכיתי לדרוש אותו בשפה העברית. יש לי אותו בשפה הרוסית מלפני 6 או 7 שנים. וכמה פעמים אמרו לי, למה אין בעברית? אמרתי, יום יבוא, נמצא שיעור מתאים ונספר את זה. ואולי באמת יש כאלה שמכירים את הסיפור הזה, יש כאלה שאולי לא מכירים את הסיפור הזה. אבל זאת תהיה הזדמנות מצוינת לספר סיפור על לא אחד, אבל על באמת מה זה חסד של אמת. אז היום בשיעור שכולו מוקדש להצלחת כל מארגני הערב, ולעילוי נשמת הדודה של רבי יצחק, שבאמת היום נבין אולי בסוף השיעור איזה מצווה הוא עושה איתה, ואיזה מצווה עושה דוד, וכל אחד ששותף בשיעור הזה, שכל השיעור לנשמת זלפה בת בת שבע, הנולדת מן רחמים ולרפואה, להבדיל של רבקה בת בת שבע, שבעזרת השם גם לדניאל, יהיה בעזרת השם בן מרים, יהיה זרע של קיימה בזכות השיעור הזה, אמן ואמן. אומרים רבותינו, חסד של אמת מהו? חסד של אמת הוא חסד שאינו תלוי בשום גורם חיצוני כזה או אחר. אינו תלוי בתודות וטובות הנאה כנגד החסד שאיתו אותו אנחנו עשינו. חסד של אמת הוא חסד הנובע מרצונו האמיתי של האדם לעסוק ולעשות בטובת הזולת. זאת אומרת, לפירוש הרב, חסד של אמת זה חסד שאני לא מקבל תודה עליו. זהו, פשט. מה זה לא מקבל תודה עליו? זה שאתה עושה טוב ולא אומרים לך על הטוב הזה. כל הכבוד לך. תודה שעשית. אני מודה לך. אני מעריך אותך. זהו חסד של אמת. עכשיו, לבוא להגיד שמהיום לא נעשה חסד כי מודים לנו, זה לא נכון, חס ושלום. ההפך, צריך לעשות כמה שיותר חסדים, כי העולם הזה בנוי ונבנה ועומד על החסד. ככתוב, עולם חסד ייבנה. אז רגע, אז אני לא עושה חסד של אמת? לא, לא אמרתי. חסד של אמת זה חסד שאתה לא מצפה לתודה. אם אמרו לך על זה תודה, אשרי אלה שאמרו לך תודה. היום לצערי המילה הכי מדהימה בעולם, הכי יפה בעולם, הכי שווה בעולם זה להגיד תודה, ולאנשים נהיה קשה להגיד אותה. אבל הדבר הכי יפה בעולם זה לעשות חסד. אז מה, אני לא עושה חסד של אמת? לא אמרתי. רק אם אתה מצפה לתודה על החסד, אז עשית חסד לא של אמת, אבל עשית חסד. כי יש הבדל בין חסד של אמת לחסד. חסד כולם יודעים מה זה, חבל שאני אפרש את המילה הזאת, כי זה מכאן ועד 120 שלי, ואני לא אספיק להגיד גרם מהים, שיש לומר על מה זה חסד. אבל כולם מבינים חסד אפשר לעשות בגוף, לעזור למישהו, לתת למישהו בממון, וכו' וכו' וכו'. לא מעט שיעורים הבאתי על חסד. אבל מה זה חסד של אמת? זה חסד שאין לי עליו תודה. כן, אני רוצה לעשות חסד עם מישהו, ואיך אני אעשה את זה איתו? בלי שהוא, אני רוצה חסד של אמת. אז יבוא בן אדם ויגיד לי, תשמע, בא בן אדם ביקש ממני צדקה, אני רוצה לעשות חסד. אני באמת רוצה חסד של אמת. איך אני עושה את זה? אז באים רבותינו ואומרים, שאפילו עושה האדם חסד, ורוצה לכוון על שעושה חסד של אמת, ידע שאפילו אם זורק בפניו, הפך התודה, ישתוק, ישמח ויחייך, שידוע שהרי מי שאומר תודה על החסד הוא האמת. מי הוא האמת? הקדוש ברוך הוא. ברא אלוקים לעשות סופי תיבות אמת. אתה שאתה עושה טוב, אל תצפה לטוב מאף אחד.
אם אתה עושה טוב, תעשה טוב מהלב שלך. אם אתה עושה טוב, תעשה טוב וחסד מהנשמה הטובה שלך. אם אתה מצפה לתודה, אתה עתיד להתאכזב. ולא רק להתאכזב, אלא גם אתה מפספס את החסד של האמת שעשית. זאת אומרת שעשית חסד לא של אמת. חסד של אמת זה לשם שמיים. חסד של אמת זה אני לא מחפש תודה שלך. גם אם תקלל אותי, לא בשבילך עשיתי. לא למענך עשיתי. כמה פעמים אנחנו עושים חסד בעולם ומפספסים את המצווה של אמת. עשינו חסד, אבל לא של אמת. שכל העושה חסד של אמת, אין מעלה בתורה גדולה ממנה. זה חשוב לעשות חסד, אשדוד. אבל יש הבדל בין חסד לחסד אמיתי. חסד של אמת. חסד של אמת בדרך כלל מובה, ותכף נעבור על זה, על אנשים שלא יכולים להגיד לך תודה. תראו מה ממשיכה התורה וכותבת. כאשר מישהו מת, נפטר, וחבריו ומכריו ומשפחתו באים ללווייתו, אנשים באים ללוויה של הנפטר, הם נקראים לפי התורה עושי חסד של אמת. למה? כי אותו נפטר שבאו ללוות אותו ולהלין אותו ולקבור אותו ולתת לו כבוד אחרון ברגעיו האחרונים מעל פני האדמה, אפילו שאינו נמצא בה, זאת אומרת עדיין הנפטר על הקרקע, למרות שהוא לא נמצא שם, ואז קוברים אותו, ואז זה שקברת אותו, סחבת אותו, שילמת על ההלוויה שלו, היית שותף במצבה שלו, דאגת לקבורה שלו, עשית איזה, לא יודע איזה מצווה עם הנפטר עשית, בין היית בהלוויה, זה כבוד גדול להיות בהלוויה של הנפטר. זהו שנאמר מהתורה, חסד של אמת. למה? כי הנפטר לא יכול להגיד לך, אחי, תודה שאתה סוחב אותי. אחי, תודה רבה שאתה באת להלוויה שלי. אני מודה לך שאתה נמצא כאן לתת לי כבוד אחרון, אחי. אחי, אני מודה לך שהיית שותף במצבה של הבנים שלא היה כסף. אני מודה לך. אומרת התורה, דוד, זה חסד של אמת. למה? כי אתה עושה את החסד הזה בלי שאתה יודע, ב-100% אתה יודע, שלא תקבל תודה מזה שעשית איתו חסד. לכן מקור המילה חסד של אמת הוא מהתורה. מאיפה? אומרים רבותינו יעקב אבינו, מבקש מיוסף בנו, שלאחר מותו יעלה את עצמותיו לארץ ישראל. וכך כתוב, אם נא מצאתי חן בעיניך, ככה כתוב בספר בראשית, אם נא מצאתי חן בעיניך ועשית עמדי חסד ואמת, אל תקברני במצרים. עכשיו רגע, שנייה אחת. לא כתוב פה חסד של אמת, כתוב פה חסד ואמת. באו חז"ל ואומרים, מה זה חסד ואמת? זאת אומרת שיש הבדל בין חסד לבין אמת. אומרים רבותינו, חז"ל מביאים, תכף אני אראה לכם איפה זה מובא, תראו איזה שיעור מתוק אנחנו בנינו פה. אומרת התורה, אמר יעקב לבנו יוסף, תעשה איתי חסד של אמת. מה אני מבקש ממך? תעשה איתי חסד מתי? שאני חי או שאני מת? אל תקברני במצרים. זאת אומרת, מה אני רוצה שתיקח את העצמות שלי ותקבור אותם עם האבות שלי, עם אברהם ויצחק, במערת המכפלה. עכשיו, אדם שעושה חסד, אם אדם חי, אז הוא מקבל ממנו תודה רבה. אין עליך, תודה, אני מודה לך 100 פעם, תודה. זה דבר גדול להגיד תודה. אוי ואבוי למי שעושים איתו חסד ולא אומר תודה. אבל פה אנחנו רואים פעם ראשונה שהתורה אומרת כבר בספר בראשית, כבר בחומש בראשית, חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? שאחרי שאני לא יכול להגיד לך תודה, ואני כביכול לא רואה אותך, ואני כביכול לא יכול להודות לך, ואני כביכול גם לא יכול לשלם לך שכר על זה, כי אני לא פה. עכשיו בוא נראה אותך עושה את מה שביקשתי. ואם תעשה את מה שביקשתי, זה נקרא חסד ואמת. זה חסד של אמת. זה המקור למילה שתדעו, יש גמילות חסדים, יש אנשי חסד, יש עשיית חסד, יש כל מילה של חסד זה מילה גדולה. אבל הכי גדולה זה חסד של אמת. בספר בראשית רבה, אומרים רבותינו,
מדוע יעקב מוסיף את המילה אמת למילה חסד? כי מה יש? חסד של שקר? יש חסד שהוא לא אמת? אומרים רבותינו, אכן כן, יש חסד שהוא לא חסד של אמת. יש חסד שהוא חסד של שקר. ומהו? חסד על מנת לקבל עליו שכר. חסד על מנת לקבל עליו עוד הוקרה ותודה. חסד על מנת שיעריכו אותך או יעלו אותך או יגבירו אותך או ישימו אותך במקום גבוה ממנו אשר לא היית ואליו הגעת. בעקבות החסד שכביכול מאהבה עשית. אך הוא חסד עם אינטרס. וחסד עם אינטרס הוא לא חסד של אמת. אני עכשיו עוזר לו כי אני רוצה שמחר אבא שלו יעזור גם לי. זה לא חסד של, זה חסד, לא של אמת. זה חסד עם אינטרס. אני עכשיו מקדם אותו, כי מחר אם אני אקדם אותו, יקדמו גם אותי או את הבן שלי. זה לא חסד של אמת. מה זה חסד של אמת שאני עוזר לך? בלי אינטרס. לא יהיה לי מזה טובת הונאה. אף אחד לא יגיד לי תודה ויעזור לי. זה חסד של אמת. אומרים רבותינו, אבא המגדל בניו ונותן להם ממון וחיים, מחיה ומזון, ודאי שעליו נאמר חסד של אמת. אך לא הוא זה חסד של אמת מלא, כי אבא נצרך לבניו לאחר מותו. אפילו באבא ואמא יש איזשהו הורים שעושים הכל למען הילדים. גם הם רוצים בסופו של דבר תגיד לי תודה. גם הם רוצים אחרי 120 תקרא עליי קדיש. אז נמצא שאפילו כאן אתה רואה שגם בחסד הזה יש פה חסד שהוא, יש בו איזשהו תחזיר לי מחר. אבל החסד הכי גדול הוא חסד ללא תודה והערכה. הוא חסד שאין מי שיגיד לך תודה עליו. אין מי שיחזיר לך וישלם לך שכר עליו. אין, נגמר. רק זה לפי התורה נקרא חסד של אמת. עד לכאן רציתי שקודם כל נלמד לפתיח, להקדמה של השיעור, קודם כל נלמד ביחד אשדוד מה זה חסד של אמת. אז לכל מי שעד היום ברור שחסד זה מעלה גדולה, ועם ישראל הוא עם של חסד, עם של גמילות חסדים. אתמול באור יהודה דרשתי שמה זה גבר? גבר זה לא אנחנו הזכרים. שהתורה רוצה לקרוא לזכר בשמו, אז היא קוראת לו זכר ונקבה. גבר זה גם יכול להיות אישה. שהיא גומלת חסדים בישנית ורחמנית. אז לדעת, חלק מעם ישראל, להיות חלק מעם ישראל, צריך להיות גומלת או גומל חסדים. ומה זה גומל חסדים? זה כמו אדם שגומל מסמים. איך אתה עושה מצווה עם הנרקומן? שאתה מביא לו סמים? שאתה הולך קונה לו סם? שאתה עוזר לו לסם? שאתה אומר לו, אני אסדר לך סם בזול, או שאני אביא לך סם חומר טוב, בזה אתה גומל איתו חסד? איך אתה גומל חסד עם אדם מחור? בזה שאתה גומל אותו מלהיות מחור. אדם שצריך עכשיו חסד, ואתה עושה איתו חסד, אתה עושה איתו חסדים. אתה לא גומל חסד. לא תטעו, רבי יצחק. אדם שצריך עכשיו עזרה, ואתה עושה איתו חסד, אתה נקרא עושה חסד, לא גומל חסד. גומל חסד זה אתה גומל אותו מלהזדקק לחסד. כל עוד אתה נותן לו ועוזר לו אשריך, אתה בכלל העושה חסדים. אתה איש גדול. אבל גומל חסדים זה לגמול אותו מלהזדקק לחסד. כמו גומל מסמים. מה הוא עושה לנרקומן? נותן לו סמים? לא. הוא גורם לו לא להזדקק לסמים. זאת אומרת, אם יש אדם שזקוק לחסד ואתה מסדר לו עבודה, זה גמילות חסד. אם אדם עכשיו זקוק לאיזה משהו ואתה מסדר לו את המשהו הזה שהוא צריך כדי שהוא לא יזדקק לו, זה גמילות חסד. ברגע שאתה רק עושה איתו חסד, משלים לו את החסר, הוא תמיד יהיה חסר. אבל אם השלמת לו את המקום שהוא יותר לא צריך השלמה, כי יותר לא יהיה חסר לו והוא לא יצטרך אותך, זה יותר גדול מעושה חסד, וזה נקרא גומל חסד. כמו גומל מסמים. מה הוא גורם לך? לא להזדקק לסמים. לכן אומרים רבותינו, כמה חשוב לדעת מה ההבדלים בין העושי חסד לגומלי חסד ולעושי חסד של אמת. אז היום אנחנו רוצים להתמקד לא בגמילות חסדים, לא בעשיית חסדים,
לא בנותני צדקה וחסד, אלא בעושה חסד של אמת. וכמו שביארתי מקודם, בפתיח השיעור שלי, של מה זה חסד של אמת, זה חסד שאין בו שום שכר והוקרה ותודה עליו. אומר מסילת ישרים, לרבי משה חיים לוצאטו, כותב בפרק י' ז', כל מצווה שאדם מקיים, כל חסד שאדם עושה, ומסתכל מסביבו אומר לו אשריך, מסביבו אומר לו הן כמוך, ומי מסביבו אומר לך וואו, הן עליך בעולם, או שרוצה לשמוע על כמה כבוד מקבל בעקבות המצווה או החסד שעשה, או כמה שכר יצא לו מזה, ידע שלא עליו נאמר חסד של אמת, והמצווה שלו לא כמאמרה, שלא אמיתית היא לשמה, זה לא לשם שמיים. ושנאמר בתורה שעל כל המצוות והחסדים, הקדוש ברוך הוא משלם כפל כפליים, ושכרו בעולם הזה ולעולם הבא, לא נאמר על חסד של אמת נאמר. אני רוצה לראות אותך עושה חסד של אמת. לכן יותר מכל המתנות שאדם נותן לבני אדם, אין מתנה גדולה שיכול לתת לאדם מבורא עולם וישלם לו שכר כפול ממתן בסתר. מה זה מתן בסתר? אני נותן בלי שאנשים ידעו שנתתי. עד כדי כך אומר רבי נחמן שמתן בסתר יקפה אף. מתן בסתר יכול להציל אותך מכל האבונות של מה שעברת בענייני נשים. כל האבונות שחטאת בזר על בטלה. רבי נחמן כותב בכותב מוהר"ן. מתן בסתר יקפה אף. מה זה יקפה אף? אף איזה אותיות זה? אם תהפוך את האותיות איזה אותיות זה אף? פה. נכון? פה. אף זה פה. עכשיו, מה זה מתן בסתר יכפה אף פי, נכון? כמה פעמים באלף בית, שאתה כותב את האלף בית, ג' ד' במילוי, יש את האות פי? באלף יש את האות פי? אלף, פי, בית, ג' ד' ה' ו' ז' ח' ת' י' ח' בח' יש? יש גם באלף בית חף סופית, נכון? אז כבר כמה הגענו? יפה. למד, מם, נון, סמך, עין, פי, פי יש, ארבע. יש גם פי סופית, חמש. פי, צדיק, קוף, שש, קוף רש, שין, תף. כמה פעמים מצאנו פי באלף בית? איך שבע? תו, תו, לא אומרים תף. לא אומרים תו. לא אומרים תף. שש? כמה? שש? כמה זה פי בגימטריה? 6 כפול 80 כמה? 480. יצר הרע, מאיפה מגיע בעולם? מאיזה, מי זאת יצר הרע שמפילה את הגברים? הסמך מה, מי זאת אשתו? למד יוד, למד יוד, תף. כמה זה למד יוד, למד יוד, תף בגימטריה? 480. מתן בסתר, יקפה אף. מי שעושה מתן בסתר, יכול לנקות עצמו מכל העבירות שעבר, בזר על בטלה, בנידות, בגויות, בנשים, בזכות מתן בסתר. זה סוד של רבי נחמן שמביא לקוטי המוהר"ן. גם לגבי נשים. אישה שעברה עבירה שגרמה לגבר חשלום לחתור ולימוד וכולי וכולי וכולי, מתן בסתר, יכפה אף. כן, צדיק שלי רבי יצחק, מה אהוב שלי. עכשיו, יפה, אני אוהב שתשאל אותי רבי יצחק. אני עכשיו אגיד לך, תכף אני אספר לך סיפור שתבין כמה הכל בפנים, הכל כלול. עכשיו אני אתן לך דוגמה יפה. אני אוהב שאתה שואל אותי שאלות, כי תמיד השאלות שלך מביאות עוד, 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 עוד ועוד ועוד תוספות לשיעור. עכשיו תשמע משהו יפה. איך אדם שרוצה את חסד של אמת, עכשיו סתם דוגמה, חס שלום, בא מישהו אליי ואומר לי, אני צריך עזרה ככה, ואני רוצה לעשות את חסד של אמת, רוצה לעשות. איך אני אעשה? איך אני אעשה חסד של אמת? הוא עומד מולי, צדיק, הוא ביקש ממני. מה אני אעשה? אומר,
המסילת ישרים אומר, אפילו עשה מצווה ועשה אותה במלואה, ידע שחסד חסד של אמת תלוי בה בתנאי אחד, באיזה תנאי? בכמה פחות ביש את המקבל. אם המקבל לא יתבייש, זה חסד של אמת. אם אתה נתת לו וביישת אותו, אין פה חסד של אמת. ספק אם לחסד הזה יש לך בכלל הוקרה מהשם. למה? מה שווה לעשות מצווה, ובמצווה הזאת אתה ביישת מישהו? לא שווה כלום. יותר, עדיף לא היית נותן. היה סיפור אחד כזה, יום אחד, בא לרב, אצלנו באזור, בא לרב מישהו ואמר לו, תשמע, אני כל כך צריך את העזרה החודשית הזאת, שכל פעם שהוא עוזר לי, הוא עושה את זה ליד אנשים בכוונה להראות שהוא נותן. אומר לו, וזה מבייש אותי, אבל אם אני אגיד לו שזה מבייש אותי, הוא יפסיק לתת לי, אני אפגע בו. אמר לו, אני אשאל אותך, הרב, מה אני עושה? לקחת או לא לקחת? להגיד לו שיפסיק או לא? הרב ישב, חשב, חשב, אתם לא מאמינים מה הוא אמר לו. אני עוד פעם רוצה לתת לכם דוגמה. יש אחד שנזקק מאוד. והוא קבע עם הנותן שפעם בחודש הוא יבוא אליו לאיפה שהוא עובד, במקום שהוא עובד שם, והוא יבוא אליו והוא ייתן לו. והוא מסכן, אין לו ברירה, אין לו מי שיעזור לו, הוא צריך לבוא. עכשיו, הוא איך עושה את זה? שהוא בא, אומר לו, תמתין, תחכה, וזה, יוצא החוצה, לוקח אותו וסופר לו 100, 200, 300, 400, לדעת כולם בשוק. נותן לו ואומר לו, קח את ה-2,000 זה שלך על ה... באהבה, אומר לו. אומר, וכולם יודעים שאני לוקח מהו ואני מתבייש בזה. עכשיו, הוא שמע שיעור ובא לרב, אמר לו, תראה הרב, מצד אחד הוא עוזר לי, בלעדיו אני לא הייתי מתקיים, זה חסד גדול. מצד שני, כולם יודעים שהוא מפרנס אותי ואני מתבייש בזה, אני עובר בושה גדולה. לקחת, לא לקחת, להגיד, לא להגיד, מה לעשות? הרב חכם. אמר לו, אתה יכול להביא אותו לשיעור תורה? אמר לו, נו, מה אני אביא אותו לשיעור תורה? מה, לא, איך אני אביא אותו לשיעור תורה? אמר לו, הוא עוד מאמין, לא מאמין, נושא חסד, לא אדם מאמין. אמר לו, הרב, איך אני אעשה את זה? אמר לו, תראה, תמצא דרך לשלוח אותו לשיעור תורה שלי. תמצא דרך, אתה יודע מה? יש לו איזו הזכרה מתישהו של מישהו במשפחה? תביא אותי להזכרה, אמר לו. אני אבוא באהבה בשבילך. אמר לו, ומה? אמר לו, תביא אותי, תראה שיהיה בסדר. הוא אומר, הרב, באתי לשיעור. הוא אומר, 25 דקות דרשתי דרשה בהזכרה של השנתיים, שלוש, של איזה סבתא שלו. הוא אומר, וב-25 דקות דרשתי שיעור, 20 דקות דרשתי, לא קשור בכלל למה שאליו באתי. דרשתי דרשה, מגנטתי את כולם, עשיתי להם מגנט, השתבח שם הולד. בחמש דקות האחרונות התחלתי לדבר איתם על חסדים, ולעשות חסד, ולא לעשות חסד, לא לעשות מצווה שבאה בידי עבירה. לא שווה. אתה יכול לפספס את כל המצווה. הוא אומר, אחרי הדקות האלה וזה, הוא השתבח שמו לעד, הוא אחרי כמה שעות מתקשר לבחור, אומר, תודה שבאת את הרב, איזה שיעור, זה היה בדיוק בשבילי, ממש התחזקתי, אומר, שומע, לגבי ה-2,000 כל חודש, תעשה טובה, אל תבוא אליי יותר לשוק. אם אתה יכול את ה-2,000 האלה, תשלח את הבן שלך אליי הביתה, או שתבוא אתה בשושו שאשתי אפילו לא תדע, אני לא רוצה שאף אחד ידע, אני עושה את מצווה נקייה, תבוא אליי נתך את ה-2,000 האלה. השתבח שמו לעד, לא, תראה איזה חוכמה, תראה, אני אולפי אומר, אין לך רב, אתה מסכן. ואם יש לך רב שהוא הקרב, אתה עוד יותר מסכן. לכן כתוב, עשה לך רב. כמה צריך להתחבר לאנשים טובים? למה זה יכוון אותך? זה יסיר אותך מהספק. ואם תחבר לאנשים לא טובים, אוי ואבוי, אתה בכלל מסכן בחיים. לכן, גם במצוות החסד יש הרבה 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 מעלות. כשאתה רוצה לעשות חסד, אל תבייש אנשים, אף פעם. עשית, אל תבייש. אף אחד לא צריך לראות מה אתה עושה. הדבר שאתה רוצה שיהיה בו ברכה, אין דבר שהוא לא סמוי מעין ויש בו ברכה. רק במה שסמוי מעין, יש ברכה. אתה רוצה שתשרה הברכה? סמוי מעין. אתה רוצה שיהיה ברכה? אל תיתן לאנשים לדעת ולראות. אף אחד לא צריך לראות מה אתה עושה. אף אחד לא צריך לדעת. למה? יש אחד שאם תיתן לו לשלם, הוא ישלם לך. מה זה ישלם לך? בשר ואדם לא יכול לשלם ככה. יום אחד, רק אני אתן לכם דוגמה יפה. אתם מכירים את הארי הקדוש, שמעתם עליו, נכון? אהובים של אשדוד. השתבח שמו, מעל הארי הקדוש יש בית כנסת, נקרא בית כנסת הארי. אתה יודע, הוא היה סגור עשרות שנים. בסדר? עשרות שנים. עד מי? מי פתח אותו, אתה יודע? הבבא סאלי.
הבבא סאלי הגיע לארי הקדוש, אחרי שהשתתח על קברו, עלה למעלה לבית כנסת, אמר להם, למה סגור? אמרו לו, סגור רבנו. יש פה מלא נחשים. כל פעם שפותחים מישהו אחר, סכנת נפשות, מלא נחשים. אמר הבבא סאלי, תנו לי, אני רוצה להיכנס. אמר לו, הגבאי רבנו, עשרות שנים נחשים. לא, אל תיכנס. רבנו אמר לו, תנו לי להיכנס. תנו לי את המפתח, אני אכנס, אני אסגור, אני אשאר, אני אסתדר מנחשים. אמיתי, סיפור אמיתי, ומישהו מכיר אותי, אני אנטי דמיונות. נכנס בבא סאלי, חצי שעה, שעה, שעתיים, שלוש, רבנו, רבי ישראל, רבי ישראל, בבא, בבא סאלי, בבא סאלי, רבנו, אמר להם, משתבח שמו לעד, אני הכל בסדר, שתהיו בריאים, אין מה לדאוג. אחרי 4 שעות, הבבא סאלי יוצא מדמעות. אמר להם, תיכנסו, מה? אין יותר נחשים. רבנו, היה נחשים, אבל אומר, היה, בטח שהיה. בטח שהיה, מה זה? הבור ריק ואין בו מים, מלא נחשים והקרבים היה בו. רבנו, איך? אמר לו, אני נסעתי פה תפילה, ואתם מעכשיו תדאגו שמה שהיה לא יהיה. רבנו, מה היה? אומר, בבית כנסת הזה היה חזן עם קול יפה. נכון, רבנו. היה לו קול השתבח שמו לעד. נכון, רבנו. ואומר, ושהוא היה מחזן, הוא היה מפייט, הוא היה מרים את הקול, הוא היה עושה את זה כדי שיגידו איזה קול יפה יש לו, והיה מסתכל לעזרת נשים, לראות איך הנשים מסתכלות עליו, והיה מחייך אליהם. שהיה מתפלל ומחזן שלא לשם שמיים, ומי שעושה מצווה לא לשם שמיים, כתוב בו ריק מלא ומלא בנחשים והקרבים. הוא אומר, לכן הנחשים והקרבים מילאו את הבית כנסת לכם, כי לא היה פה לשמה. אני הבטחתי לקדוש ברוך הוא שימי היום יהיה פה לשמה. אתה מבטיח לי? מבטיח לי. עד היום הכנסת פתוח. מצווה שאדם עושה לא לשם שמיים, זה מצווה שעוד תתמלא בנחשים והקרבים. אין בשכר. למה? לשם מה אתה עושה את זה? שקבל תודה, יא גאוותן. בשביל מה אתה עושה את זה? בשביל שיגידו לך אין כמוך, יכולה כבוד. בשביל מה אתה עושה את זה? כדי להראות לכולם, אני עושה ואני יכול ואתה לא, אתה מבייש בדרך, אתה לא שווה את זה. כל היהדות זה לא לבייש אחד את השני. כל היהדות זה לעשות טוב אחד לשני. אז אם עשית טוב על הדרך ביישת, מה אתה שווה? אתה נחש, אתה עקרב. אומרת התורה, אדם חייב להרגיל את עצמו. לא לעשות חסדים, אלא לשם שמיים לעשותם. עשית חסד, אתה רוצה לעשות, לקבל שכר גדול וגם לא להיפגע, אל תצפה לתודה. כי אם תצפה לתודה, אתה ודאי תיפגע, כי אנשים לא יודעים להודות. 2, למה תאבד את זה? אומר הרמב״ם, כל העושה חסד, הוא מצטער על החסד שעשה, כאילו לא עשה. אתה מצטער שעשית? לא נחשב שעשית. אתם יודעים, דודה של רבי יצחק, זה מהאנשים של פעם. ככה אני ורבי יצחק דיברנו על הדודה הזאת. שני הילדים שלה נמצאים פה? אחד. אתה הנכד, אתה... סיפר לי איזה אישה, אנשים של פעם, לא ראתה כלום חוץ מבית. אני אומר לכם, לפעמים אני מדבר על הדור הזה, ואני מתרגש, בא לי לבכות. איזה דור. זה דור שלא יחזור יותר, מחילה שאני אומר את זה. זה דור שלא יחזור יותר, איזה דור, איזה נשים, איזה הכנסת תורחים לשם שמיים. הבית שלי שלך, מה אתה רוצה כך? המיטה שלי שלך, אני שם על הרצפה, אתה תשן על המיטה. איזה דור זה? איזה דור, לא, אין דבר כזה מסתכלות על חבר של, על החבר של בעלי, אין. דור שלא היה בו זנות. ולא היה בו, לא היה נשים, היו אחת למיליון יוצאת לאיזה תרבות רעה, דור של כבוד, של ערכים, של מוסר, דור שהתורה זרמה בדם שלהם, גרו בגב של הבית כנסת. איזה דור, איזה נאמנות. כל האחים, חוץ מאמא של רבי יצחק ואמא שלכם שנפטרה עכשיו, אמא שלך שתחיה לחיים ארוכים להבדיל, כל האחים נספו בשואה הארורה הזאת, בימים של המלחמה הזו. איזה דור שלא ויתר על הקדושה, על היהדות, על השם יתברך. היום מתקשר אליי בחור, אומר לי, רבנו, אני רוצה רק את העצה שלך. רק אתה תגיד לי מה לעשות, מה? לפני כמה שנים אשתי בגדה בי.
מאכלתי לה, עכשיו בגדה בי עוד פעם, מה לעשות? אתה תגיד, אתה משוגע? אתה משוגע, אתה עוד שואל אותי את הנפש, שמצאת את מי לשאול, מה אני, רבני, תותי פרוטי? אתה פונה לאחד שמתעסק בליישר בננות, אתה מדבר איתי על דובדבנים ושסק וחייה, תגיד, אתה משוגע? אתה, איפה אתה מונח? איפה אתה חי? איזה דור אנחנו? איזה דור אנחנו? אישה פעם הסתכלה ימינה, שמאלה, תראה איזה דור הביאו אותנו. אישה פעם, לא לקחת אותי, כן לקחת אותי. יש לה בית, יש לה קורות גג, יש לה בר שם הולד. לא, לא היה דובאי, רבי יצחק, לא היה. לא היה דובאי, לא היה אינסטגרם, איזה כיף היה. לא היה טיק טוקים, תאמין לי, לא היה את כל... לא היה, לא היה. היה. היה, היה, היה. היה הכל, היה טוב, תאמין לי. איך אומר רבי יחיל אייזיק מקומרנה, בדור שלא היה כלום היה הכל, בדור שיהיה בו הכל לא יהיה בו כלום. זה הדור שלנו. איזה טלפון, אתה היית שם עד שאתה מגיע. אני, רבי יצחק, המחוגה, תקשיב, המספר של הבית שלי היה 04-634-1214, שהייתי מגיע לאחד, הייתי מתעייף, מפסיק לחייג, מה קרה לך? האצבע הייתה נגמר, איזה אתה מדבר, איזה... היום הוא לוחץ שלוש ספרה ארוכה, איזה... היום הכל מהיר. איך אמרה לי פעם? איך סבתא רבא שלי פעם אמרה לי, אנחנו היינו עושים הכל ביד. היום היה עובר ארוך, היה עובר שלם. היום היא לוחצת פליי, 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 ומשעמם לארבע שעות משתגעת. לא מוצא את עצמה. איזה דור, איזה דור, מאפן לגמרי. אך! אה? איזה עולם נהיה, אי אפשר, זה... אני אומר, מי שיכול להחזיר את העולם הזה לתיקונו, זה רק הקדוש ברוך הוא. מה שהיה עכשיו בטורקיה זה רמז לבאות, שתדעו לכם. שתדעו לכם. אני הבאתי בדימונה שיעור שעלה היום, הבאתי להם הבטחה מנביא יחזקאל, שעתיד לבוא רעש אדמה גדול יהיה בארץ ישראל, ויהיה גדול יותר מכל הרעשים שהיו בכל העולם. למה? על תורתי עזבו, ופשעים, על הפשעים, תראה, יש פסוק בנביא יחזקאל, אני הבאתי את זה בדימונה, אני לא אוהב את הפסוק, אבל אמרתי להם, מה אתם חושבים? כל מה שאתם רואים רעות בעולם זה רמז לישראל. לא בכדי השם מביא פורענויות לעולם, אלא בשביל ישראל. זה רמז לנו מה הולך לקרות פה. ואנשים חושבים שזה, וואלה, זה מצחיק. זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. אומר הנביא יחזקאל, בואו תשמעו פסוק בתנ"ך. ובקנותי, בהש עברתי, דיברתי עם לו. ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. מה זה ביום ההוא? זה היום שהקדוש ברוך הוא יגיד לעולם די. זה ביום שהקדוש ברוך הוא יגיד חלס, מספיק. כמה זמן נתתי? כמה הזדמנויות הבאתי? כמה לקח לימדתי? לא הבנתם? חצי מדינה חולה במחלה הארורה. חצי שני, בעיות לב ומחלות לב. כל המדינה, כולם חיים בדיחסה אחד גדול. אין מוסר, אין ערכים, אין דרך ארץ, אין כבוד, אין כלום. המדינה שלמה מכורה לכדורים וסמים ופסיכיאטרים ופסיכולוגים. פה כל אדם שני פסיכופת. כאילו, לא נמאס. אין סטופ. אומר הקדוש ברוך הוא, בקנותי באש. כבר, אי אפשר לדבר איתכם אחרת. ואז אתה יבוא רעש גדול על האדמה. אומרים, תפקר, יהיה פה, בור באדמה במרחק של עשרות קילומטרים. למה? תורתי עזבו. לקח לא למדו. לקח, טוב, נתתי לכם תורתי. אל תעזובו, עזבתם אותי. בשביל מה? בשביל מי? בשביל היחסה שיש בחוץ. לכן רבותינו אומרים שמי ינצל בדור שבא בו משיח? מי שיעסוק בתורה ובגמילות חסדים.
אשדוד. אני לא יודע כמה מכם מכירים את הסיפור הזה. אני לא יודע כמה מכם שמעו את הסיפור הזה. אני מאמין שרובכם אוהבים שלי. אבל לפני 300 שנה, הייתה עיירה שנקראת קרקוב. ובעיירה הזאת כולם היו עניים, רבי יצחק. עניים מרודים. עניים ש... סליחה על מה שאני אומר לכם. אבל שהם היו כותפים את המלפפון מהאדמה, היו אוכלים אותו כדי לסבוע, היו אוכלים אותו עם החולות. אנשים שהיו בעניות כזו גדולה שאתם לא חולמים איזה עניות, אני אומר לכם. אנשים ש... לא גמרו את החודש, לא גמרו את היום, רבי יצחק. דוד, לא גמרו את היום. אנשים ששבת לא היה להם מה לאכול, לא היה להם מה לשתות. ובעיר קרקוב כל היהודים היו סובלים מעניות חמורה. עד כדי שהיו אנשים מתים מרעב. אבל היה אחד. שהיה עשיר. קראו לו יוסלה. היה עשיר גדול בעיר קרקוב. אבל אותו עשיר, איך אומרת התורה, רוב העשירי העולם הם קמצנים. שהניסיון שלהם בממון ולא עומדים בו. ועונשם חמור מעונש של כל חוטא ומחטיא. שהשם השפיע עליו שפע ועשה בזה פשעים, אשר לא גמל חסדים מבני אדם. ואותו יוסלה יצא, העשיר הזה היה קמצן גדול. עד כדי כך אומרים רבותינו, שלא היה נותן פרוטה לצדקה. לא היה מוכן לשמוע על צדקה. אל תדברו איתי על צדקה וחסד. לא רוצה לשמוע. שלי, אני אספתי, לא שלך. לך תעבוד, פרזית. ברמה הזאת. אתה רוצה להתפרנס? כמו אלה, ביתנו אלה, גוי ביתנו. לך תתפרנך, פרזית. מריצה לזרוק אותך, לך תעבוד. רוצה כסף, לך תעבוד. לך תקרא את עצמך. אני לא פה לפרנס אותך, מכילה. זה היה יוסלה. אומרים שלעולם לא פתח את ליבו לאיש. אין לו לב לבני אדם. היה בא לבית כנסת, היו מזיזים את הראש בנו. לא, לקר כזה, לא, מזיזים, לא אכפת לו. אני לבד, יושב לבד, עומד לבד. עד שהיו כולם מדברים עליו רעות, ובגנותו, על קמצנותו ועל ליבו המר והסגור והאבן. ילדים ברחוב היו מבזים אותו, יורקים עליו. היו אומרים לו, קמצן אתה, יוסלה, יא קמצן, יא קמצני. היו אומרים בבתי כנסת, שהיה יוצא מהתפילה, מה נתנה לו תפילתו שאין נשמתו בו? אין לו נשמה, מה הוא בא לפה בכלל? איזה זה בבוקר יגיד, מודיע אני לפניך, איזה מודיע אני, איזה נשמה, אין לו נשמה זה. אומרים רבותינו, שאותו יוסלה היה ככה שנים על גבי שנים, עשיר קמצן. ויום אחד לא הגיע לבית הכנסת. שאלו איפה הקמצן הזה, אה? מה קרה? למה הוא לא מגיע? יום, יומיים, שלוש, שבוע, לא מגיע. טוב, אמרו, טוב, נבקר אותו. מה פתאום מבקר אותו? מי הוא שנבקר אותו? הקמצן הזה, הלוואי ימות. לא, נבקר אותו. לא נבקר אותו, אין מצוות ביקור חולים עליו. איזה ביקור חולים? זה יש מצווה שימות. קמצן. היה איזה אחד אמר להם, לא יפה, בוא נבקר אותו. הוא אומר, לא, אין לו יפה, לא מבקרים אותו. בא איזה אחד אמר, שמעתי שהוא חולה. נו, חולה זה טוב! יאללה, חולה. טוב, אם הוא חולה, מה, אולי המצב שלו קשה, אולי הולך למות, אולי ישיר משהו. מיד נכנסו אליו הביתה, שלום יוסלה. על המיטה שוכב על ארז דווי, שלום אומר להם. יוסלה, כן. יא קמצן. אולי רגע לפני שאתה מת, אולי תעשה קצת חסד? אמר להם בחיים לא. יוסלה! תתעורר, לא לוקחים פה כסף! אומר, אני יודע. לא לוקחים פה בית! גם לא את היין שיש לך פה בבר! תתעורר! אתה עוד יומיים מתגדל והתקדש מרבה! כדאי לך לעשות חסד, יש פה הרבה עניים.
אולי פעם אחת בחיים אולי תעשה משהו, טוב יום המוות מיום מוולדו, אולי ביום המוות תעשה משהו טוב, אולי, מה אתה אומר? יש לך צ'אנס, נו תראה, אלוקים נתן לך, לא מתת מדום לב. אמר להם, צוצו, חבל שבאתם, צו. נכנסו אחרי יום, גמור על המיטה. נו, חשבת על זה אולי בלילה? מה אתה אומר? אולי פעם אחת בחיים תפסיק להתקמצן, אולי תשאיר משהו, יעשיר קמצן. אמר להם, מה ששלי, שלי. מה ששלכם, שלכם. רשע שכמוך אמרו לו. צו. נפוץ השמועה שיוסלה הולכת לפרוח נשמתו. מי הגיע אליו? חברת קדישה. יוסלה. כן. אתה ברגעים האחרונים, יוסי. טוב. יש לך הרבה כסף. עגלות, זהב, סוסים, נחלות, שטחים. אולי יוסלה, אולי לא ברצון, אבל אנחנו נגרום לך לעשות חסד. איך? אם לא תעשה חסד עם עיירת קרקוב, עם יהודי קרקוב, לא נקבור אותך ביום מיטתך. וואו. מה אתה, לא מפחד מזה? לא. לא נקבור אותך. לא צריך. אין חלקה. לא צריך. יוסל, אתה יודע מה? מה הבעיה? כמה רובלים? אומר, אני אגורה לא נותן לכם. טוב, אולי איזה 100 רובל? 100 רובל, יא גנבים. אלה אתם הדתיים האלה, גנבים, פרזיטים. צו, אמר להם. רגע לפני שהם יוצאים, אמר להם, אמר הרב, אמר יוסלה, אני מצווה עליך. אל תיתן את היום הזה, האחרון שלך, הזדמנות אחרונה. השם עכשיו נותן לך הזדמנות אחרונה. תשאיר משהו. אמר להם, אני לא נותן צדקות, אתם לא מבינים? מה ששלי, שלי. אבל לא תיקח איתך, הוא אומר, אני אקח איתי, מה ייקח איתי, אתם לא תיקחו איתי, אתם כן לא תיקחו לי, אל תדאגו. תלכו מפה. יצאו. אומרים רבותינו, אותו יוסלה הקמצן, איך שהם יצאו משם, נכנס אליהם בחור, אמר, הזדמנות אחרונה אני נותן ליוסלה. בא אליו אחד כזה מתוק, אחד אהובים בעיירה, אני מרוד. אמר יוסלה, תקשיב, חבל עליך. איפה יקברו אותך? מי יקבור אותך? אתה מבין שמניין לא יהיה לך בהלוויה? לא, אתה מבין שאין אפילו חלקה שרוצים לתת? אתה יודע איזה שמות הולכות בעיר? אתה לא יודע מה, מה הבעיה שלך? תן להם לפחות על הקבורה, מה אכפת לך? אמר לו, אני כל החיים הסתדרתי לבד, חייתי לבד, ואין לי בעיה למות לבד. לא צריך אתכם. אמר לו, אז מי יקבור אותך? אומר, אני אקבור את עצמי. לא עברו שעות ודקות, מישהו עומד על החלון, מסתכל עליו. פתאום רואים אותו, לוקח את היד, עושה ככה, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. לא עברו דקות, פרחה נשמתו. נפטר יוסלה הקמצן. אתם חושבים שפה זה נגמר? פה זה רק מתחיל. הרב של קרקוב אסף את כל העיירה, עמד על הדוכן, ופעם רבנים של פעם, זה לא צרחות, אני לידם, טוטי פרוטי. אמר להם יהודי קרקוב, אוי לנשמתכם, אוי לכם, עם מדע והגלה, שמישהו ליווה את מיטתו וקבר אותו. שמעתם?
זה היה רב קדוש, הרב קלמן הקדוש, היה קודש קודשים. הרב של העיירה קרקוב היה הרב קלמן הצדיק והקדוש. עובר יום, לא קוברים אותו. עובר יומיים, לא קוברים אותו. עוברים שלושה ימים, ריקבון, לא קוברים אותו. עכשיו, הם לא יודעים איפה הוא, מה איתו. ביום הרביעי בא השכן. הוציא את הגופה, עטף אותה בסדין, לקח אותו בעגלה, עשה בצד של בית העלמין, עשה בור, ממש קרוב לקיר, עשה בור, קבר אותו באישון לילה, חיסה אותו ושם שלט, וכתב עליו, פה נתמן יוסלה הקמצן. זה היום רביעי. יום חמישי, היו בטוחים שזהו, כבר עקוב, לא קברו אותו. פתאום דופק בדלת של הרב קלמן איזה יהודי. יבוא? כן. אומר, כן. רבנו אומר, כן, צדיק. אומר לו, רבנו. אומר לו, מה? אין לי מה לאכול. מה זאת אומרת, אין לך מה לאכול? אומר לו, כן, אין, שבת, אומר לו, נו, שבת, ואין לי מה לאכול. זאת אומרת, אז איך אכלת עד היום? אומר לו, מה זה איך אכלת עד היום? אכלתי. אומר לו, איך? אתה לא עובד? אומר לו, אני כמו כל ה-20-30 שנה האחרונים, אותה עבודה. אומר, בא. נו, ולא השתנה כלום. אומר לו, אז מה עכשיו השתנה שבת? הוא אומר, בלילה אתמול לא שמו לי מעטפה מתחת הדלת. איזה מעטפה? הוא אומר, כן, הוא אומר, כל לילה, כבר 30 שנה. כל לילה ביום חמישי, בין רביעי לחמישי, יש לי מעטפה מתחת הדלת עם 10 רובל, לכבוד שבת כתוב עליה. אומר לו, והפעם לא היה? לא היה, מה יהיה? הרב ייתן לי אולי, אולי הרב יעזור. לא עבר 10 דקות. עוד אחד, בארון אחד. אומר לו, רבנו, כן. הרב יעזור לי אולי, בבקשה לשבת. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אין לי לעשות שבת. כמה אתה צריך? אומר לו, 20 רובל. מה 20 רובל? 20 רובל זה כמה כבשים ועופות. זה לא, פעם שולחן, אני שולחן, כל השולחן שתיים, שתי רובל, שלוש רובל לשבת. וככה נכנס עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. וזה אומר איפה המעטפה של אתמול לא קיבלתי. וזה אומר אני קיבלתי 10 רובל כל חמישי. וזה אומר כל חמישי קיבלתי 20 רובל. וזה 5 רובל. וכל שנייה נכנס עיירה שלמה, רבנו תעזור אין אוכל. מה עם שבת קודש? עוצר הרב ומתחיל לבכות. ומתחיל לצעוק יוסלה. יוסלה! יוסלה! קמצן קדוש! התחיל לבכות הרב. מיד הכריז על צום ותענית, מיד לבוא לבית כנסת. כל עניי העיר הגיעו לבית כנסת. אמר להם, אני מכריז שאנחנו הולכים לעשות צום, תענית, הולכים לבקש מחילה ממה שעשינו ליהודי היקר הזה. אמר להם, אני רק רוצה לשאול אתכם שאלה אחת. אתם סיפרתם לי שאתה קיבלת 20 רובל, אתה סיפרת 5 רובל, אתה סיפרת 10 רובל, אתה סיפרת לי על 25 רובל, אתה על 2 רובל, אתה על רובל, אתם... איך הוא ידע כמה לתת לכם? אז אחד בשם אברהם מרים את היד, אמר לו הרב, אני אספר לך. יום אחד דפקתי אצלו בדלת לפני 30 שנה. הוא אמר לי, כן, ייכנסו. איזה אדיב הוא היה אליי, איזה חמוד הוא היה אליי. הוא אמר לי, כן, צדיק, מה אני יכול לעזור לך? וחשבתי, אמרתי לו, אני מתעסק בככה וככה. ואמרתי לו
מה שאני עובד לא מספיק לי, גם כדי לפרנס את הבית, גם ילדים, גם האישה. הוא ישר התחיל לבכות. אמר לי, כמה חסר לך? הוא אומר, אם היה לי, נגיד, עוד 100 רובל בחודש, נגיד 20, 25 רובל לשבת, אז הייתי יכול לחיות ימי חול, וגם את השבת לעשות עונג. אמר לו, אז זה מה שחסר לך, 20, 25, כן, אתה שרוצה לשתות משהו, כן. הוא אומר, מזג לי יין, הביא לי יוגיות, האכיל אותי, השקע אותי, חיבק אותי, אמר לי, אל תבכה, יהיה בסדר, השם יעזור. מה אתה דואג? הוא אומר, שעתיים, מחבק אותי, מחזק אותי באמונה, בדברי תורה, באמונה וביטחון, מכניס בשמחה. הוא אומר, בוא ננגן איזה ניגון יפה. הוא אומר, מה זה החמוד אליי? ואז שאכלתי, סבתי, אומר לו, סבת, אמרתי לו, כן, סבתי, הוא אומר, בוא נברך. ברכנו ברכת המזון, אומר, אחרי ברכת המזון, אומר לי, הספיק לך, כן. יופי, זה מה יש לתת לך. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, לא הבנתי, מה חשבת שאני איזה כספו? מה אתה אומר? מה, אני בנק? אומר לו. אתה לא, מה, אתה פונה אליי? מה אתה, אתה חושב, אפשר לנצל אותי? מה, כי יש לי? אכלתי אותך, תגיד תודה. תתתי לך לשתות, תגיד תודה. צא מפה, אמר לו, צא מפה. הוא אומר, לקח אותי, מהחולצה עיף אותי מהבית. אמר לי, שאני לא רואה, עוד פעם תדרך פה, אני אדאג שיורד, תיזהר. הילדים שלך היו אלמנה, תיזהר, יש לך תהיה אלמנה, הילדים שלך היו תאומים, תיזהר. שלא תדרך פה, צא. פתאום עמד מישהו אומר, הרב, אותו סיפור גם איתי. וזה אומר, גם אני ככה. קיבל אותנו יפה. הוציא אותנו מכוער. הוא אומר, אז מאותו יום, כל יום חמישי בלילה, הייתי מקבל מעטפה עם הרובלים שביקשתי, והיה כתוב לכבוד שבת קודש. מיד אמר הרב, צום ותענית, עשו צום ותענית. באותו יום שהם עושים את הצום ותענית, הרב קלמן התעלף. מהבכי שהוא בא לארון קודש, הוא בא לארון ואמר לארון, יוסלה, תן לי סימן אחד שאתה מוכל לנו. תן לי סימן אחד שאתה מוכל לנו. כי אני יודע שעל הביזיון שעשינו לך אין מכילה בשמיים. יוסלה, תן סימן שאתה מוכל לנו. הוא התעלף. בזמן שהוא מתעלף, בא לו בחלום, יוסלה. אומר לו רב קלמן. אומר לו, כן, יוסלה, זה אתה? אומר לו, כן. אומר לו, סליחה, יוסלה, סליחה, בשמי, בשום כל הרד קרקוב, יוסלה. אומר לו, על מה סליחה? אומר לו, יוסלה, סליחה, כל החיים קיללנו אותך. אומר לו, זה בסדר. אומר לו, חשבנו שאתה קמצן. אומר לו, מצוין. אומר לו, יוסלה, אפילו לא קברנו אותך, יוסלה, מחילה. אומר לו, רב קלמן, אין צורך בסליחה ומחילה, צדיק. אמר לו, אני נמצא כאן בגן עדן. אני נמצא את הצדיקים ליד אברהם ושרם, ליד יצחק ורבקה, ליד יעקב, רחל ולאה. אני רוצה שתדע, לא חסר לי כלום למעלה. אני רוצה שתדע שיש לי הכל. אני רוצה שתדע, ושתדע ותדע ותדע ותגיד לכולם שאתה מתעורר. שאני אשתבר שמו לעד, אני נמצא במקום גבוה. אתה יודע מי מנגן לי שירים, דוד המלך? אתה יודע מי ליווה אותי לגן עדן? אליהו הנביא. אבל שתדע לך, עם כל איפה שאני נמצא ומה שיש לי, הרב קלמן, אני בוכה פה. אומר לו, למה? אומר לו, כי חסר לי. אומר לו, מה? הוא אומר, מה הטובות ביום חמישי? לשים ליהודים מה הטובות, הוא אומר לו. אני לא יכול, אני מוכן לתת את הגן עדן שלי בשביל עוד יום חמישי לשים מעטפות ליהודים. אומר לו, אתה חושב שאני הקבורה? הוא אומר, הכל בסדר, אמר לו. יש דבר אחד שלא בסדר פה. הגן עדן הזה לא גן עדן בשבילי. אומר לו, הגן עדן שלי היה יום רביעי בלילה, יום חמישי. מעטפה מתחת לדלתות של היהודים הנזקקים. זה היה גן עדן שלי. זה חסר לי.
זה חסד שלמד רבי יצחק. זה חסד של אמת. זה חסד של אמת, רבותיי. זה שכולם חושבים עליך משהו שאתה ההפך מזה. כולם בטוחים שאתה קמצן, אבל הם לא יודעים שאתה יוסלה. קמצן קדוש אתה. בחיים האלה הכל הפוך. עולם הפוך ראיתי. תחתונים עליונים, עליונים תחתונים. מי שנראה פה צדיק וקדוש, אתה לא יודע מי הוא למעלה. אבל מי שנראה פה אדם פשוט, ואין לך מושג מה הוא עושה, אין לך אפילו מושג איזה גדול הוא למעלה. כי הגדולים באמת, הם אלה שלא מראים את הגדולה שבהם. הצדיקים באמת, הם אלה שלא מראים את הצדקות שלהם. המתפללים האמיתיים להשם, הם אלה שלא רואים אותם מתפללים. הם מתפללים במחשכים, בסתרים, בנסתרות. על כל האומה הזאת. על כל יהודי ויהודיה. על כל העבודים והעבודות. זה הצדיק האמיתי. זה הקדוש האמיתי. על הקבר שלו עד היום כתוב בקרקוב. כאן נטמן יוסלה, קמצן קדוש. מה? אם הוא נתן, למה לא החליפו לו את המצב נדיב? לא, החליפו לו. השתבח שמו, אתה דואג למצבות, השתבח שמו. אחרי שעה כזו מתוקה באשדוד, עם סיפור שכל כך הרבה שנים חיכיתי לספר אותו בעברית, קווה שהוא יצא כזה מרגש כמו שהוא באמת. ראיתי פה את הבנות בוכות מאחורה שם. ראיתי את רבי דוד עם דמעות בעיניים, ראיתי את רבי יצחק יושב ופתאום אומר, תראה, חשבתי שהוא קמצן, אבל הוא לא קמצן בכלל, זה היוסלה הזה. אני עושה בכם את הפאנץ' של השיעור, ובזה אני אסיים את השיעור המתוק הזה. שהכנו אותו על מה זה חסד של אמת שביקש רבי יצחק ריחלי ממני לעילוי נשמת זילפה בת שבע הנולדת מן רחמים. רבי יצחק, רבי דוד, איגור שלא נמצא כאן עכשיו, כל יהודי ויהודי שעוסק בלהזמין שיעורי תורה, בלארגן שיעורי תורה, בלדרוש דברי תורה, אני רוצה לומר לכם מהכתובים שלנו ותשמעו מה כותבים הכתובים. וחסד של אמת הוא, אשר עושה חסד ואינו מצפה לקבל שכר כמו שלמדנו בתחילה. אך ידע שחסד של אמת נאמר על יעקב ויוסף וזה מקורו, כמו שהבאנו מקודם בתחילה. עשה עמדי חסד של אמת. אומרים רבותינו, כן, חסד של אמת הוא אמת. כי אינו יכול להוקיר לך תודה ולשלם לך שכרך. אך ידוע ששכר זה גדול מן שמיים הוא, והקדוש ברוך הוא לא יאחר לשלם שכרך. אך ידע כל יהודי ויהודי באשר הוא, כי יש משתווה לעשיית חסד של אמת ואפילו גדול ממנו. וזה חסד שעושה עם עמו יתברך, של שמו יתברך, עושה חסד עם הציבור שמקרבם להבינו שבשמיים. הוא מזכה את הרבים ועוסק במלאכת הקודש לקרב יהודי ויהודייה להתברך שמו, וידע שמעשה זיכוי הרבים הוא בכלל חסד של אמת. כי השומע, המשנה דרכו, אינו תמיד יודע מי הוא זה שגרם לו. עכשיו בבית צופים בנו אנשים, רבי יצחק, הם לא מכירים אותך. הם לא יודעים מי אתה, ולא מי זה דוד, ומי זה רבי דוד, וזה מי זה איגור ורבי איגור. הם לא יודעים מי אתם. הם אפילו לא מדמיינים מי אתם.
ופתאום אחרי השיעור הזה הם קיבלו על עצמם לעשות חסד בלי לבייש. לעשות חסד של אמת. הם החליטו לעשות חסדים. הם התחילו להיות הרבה יותר טובים. הם התחילו להיות גומלי חסדים. הם עשו שינוי אחרי השיעורים שפה אתם מזמינים. ובעצם מה עשיתם? עשיתם חסד של אמת. עשיתם את החסד הכי גדול בתורה, של להפיץ את התורה הזו בעיני ובפני רבים. ואין חסד יותר גדול בעולם ממי שעוסק במלאכת זאת, מלאכת זיכוי הרבים, שזה חסד של אמת. ועוד באשר מקדיש שיעור זה לעילוי נשמת קרוביו, לעילוי נשמת קרוביו ומכריו, אוהביו ואהוביו, ודאי שיותר מהלנת המת עשה חסד של אמת. הלכת עכשיו לקבור את המת, היית בהלוויה, שם עוד יגיד לו הבן שלך תודה, שם עוד לא יודע מה עשית, היה לך הרגשה. אבל פה אתה עשתה שיעור תורה לעילוי נשמת הנפטר, הנפטרת. היא לא יכולה להגיד לך, הרי הלוויה כולם הולכים, להלוויה כולם רצים, להלוויה ודאי שהולכים, צריך הבא את הילדים, את המשפחה, את האישה, את הבעל, את הזה, כולם הולכים להלוויה. למה? כי צריך ללכת, זה צריך הבא. אבל שיעור תורה לא כולם מסכילים להכין, אפילו הילדים שאתה נפטר, הילדים שאתה נפטרת, אפילו לא יודע מי, קח איזה מישהו שנפטר לו עכשיו איזה אבא, והוא לא מסכיל לעשות דבר גדול יותר מלקבור. יש דבר יותר גדול מלקבור. זה אחרי שקברת, לעלות את הנקבר. איך מעלים אותו? על ידי תורה וגמילות חסדים. ובכך משלים חסד של אמת שעוסק במלאכת זו, מלאכת זיכוי הרבים. אתה ארגנת פה שיעור לאישה שלא יכולה להגיד לך, יצחק ספסיבה, דוד ספסיבה, איגור ספסיבה, אין ספסיבה. זאת שלמענה עשת את השיעור, אין ספסיבה ממנה. זה נטו בשבילה. מה עשית איתה? חסד של אמת. מצינו מכאן שכל מי שעוסק בזיכוי הרבים עושה חסד של אמת. למה? כי אנשים שבאים לשיעור תורה, הם באים לשיעור תורה מתים. אתה מחיה אותם. אתה עד כדי כך מחיה אותם, שמחר מחרתיים אפילו לא יודעים שזה אתה הזמנת, או כן יודעים בבית. אתה החיית אותם בזה שעשת שיעור תורה, והחיית אותם, עשית חסד של אמת. החיית את המת. זה חסד של אמת. זה חסד עם שלדים, עם ארונות קבורה שיושבים כאן, שכל אחד פצוע במשהו אחר, ואחרי השיעור הזה, החיית אותו במשהו מסוים. ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד נושא, ועוד שיעור, ועוד נושא. יכול להיות שהבית עכשיו יושב איזה מישהו, מהשיעור הזה או מהקודם שעשינו פה, ששינה את עצמו לגמרי. פתאום נהיה מישהו אחר לגמרי. מאיזה אדם מת מהלך נהיה חי מהלך. מאדם מצוב נהיה אדם שמח. מאדם שרוצה להתאבד פתאום בא לו לחיות. הזמנתם פה את השיעור הזה. הוא יודע מי אתם? לא. הוא יודע מי אני. מי יותר גדול? אני או אתה? מי יותר גדול? מה הגמרא אומרת? מי הגדול יותר? המעשה או העושה? אני עושה. אתה מעשה. מי יותר גדול? עם כל שזה קצת פוגע בי, אתה יותר גדול. לא פוגע בי בכלל כפרה עליך. אתה יותר גדול. אתם יותר גדולים. כי אתם מעשה. אני עושה. הגעתי לתל אביב. איך הגעת? מישהו הביא אותי. עזוב, דוגמה הכי לא טובה שנתתי. להגיע לתל אביב זה לא עושה ולא מעשה. אבל הגעתי לאיזה, לא יודע מה, מקום קדוש. מי שהביא אותי הרבה יותר חשוב ממני. למה? כי אם אולי מביא אותי, איך הייתי מגיע? אתם הבאתם אותי. אתם גדולים ממני. אתם עשתם היום חסד של אמת. לא רק שיעור על חסד של אמת. לימדתם את כולנו פה מה זה חסד, מה זה גמילות חסד, מה זה חסד של שקר, יש כזה, ומה זה להבדיל חסד של אמת. ברוכים תהיו. תודה רבה, אשדוד. אהוב שלי, אהוב שלי אתה. רגע לפני שנצא, אל תצאו, אל תלכו. לפני כמה שנים הייתה רעידת אדמה, הרבה שנים, לפני קום המדינה, הייתה רעידת אדמה בבית שאן, שבה נהרגו 30,000 יהודים. עכשיו, התורה אומרת
שרעידות האדמה מגיעות בגלל שאנחנו טימנו את הארץ. זאת אומרת, לכלכנו את הארץ. הרי העולם הזה הוא של הקדוש ברוך הוא. הרי אנשים אומרים, והיום מוצאנו על זה מוסר יומי, האנשים אומרים שהעולם נהיה אכזר, העולם משתגע, העולם נהיה רע. ואני טוען טענה, מה שלימדו אותי לטעון, שלא העולם נהיה רע ואכזר. בני אדם נהיו אכזרים ורעים. לא העולם, העולם בסדר. העולם כמנהגו נוהג. השמש איפה שהיא זרחה היא זורחת, איפה שהיא שקעה היא שוקעת. עולם כמנהגו נוהג, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. העולם נוהג אותו דבר, יהיה מים באדמה, תהיה פריחה, יש פריחה, יש זריעה, יש קצירה, יש הכל. הקדוש ברוך הוא לא שינה סדרי עולם. זאת אומרת, העולם בסדר, אנחנו הפכנו להיות לא בסדר. וכשאנחנו הופכים להיות לא בסדר, ואנחנו בעצם משנים סדרי עולם, הפכנו להיות מטובים לרעים, מרחמנים לאכזרים, אז הקדוש ברוך הוא גם הוא משנה סדרי עולם. אם האדמה אמורה לעמוד, ועכשיו היא זזה, כי אנחנו אלה שזייזנו אותה, על פי מה? על פי מעשינו. אבא לא מקבל עצבים, או אדם לא מקבל איזה זעזוע, אם לא מזעזעים אותו. עכשיו מישהו קיבל סתירה, יש לו זעזוע. מה קרה שיש לו זעזוע? הוא קיבל סתירה. אנחנו כל כך, לבריאות, לבריאות. אנחנו כל כך עשינו מעשים רעים, כל כך זייזנו, כל כך חטאנו, כל כך פשענו, כל כך סתרנו את התורה, כל כך סתרנו את ציווי השם, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מזעזע את האדמה. וכל מה שקורה היום בטורקיה, סוריה וכדומה, זה כל מה שתורה, זה רמז לעם ישראל. תתעוררו. לא נתעורר, זה יקרה גם פה. וכמה ואיך זה יקרה פה? הכי גרוע בסולם דיך ריכטר. מי שכתוב, יפול מצדך אלף, ורבבה ממיניך, שני הסיכויים שיפול מצדך אלף, ורבבה ממיניך, זה או במלחמת גרעינית טילים, או ברעידת אדמה. מה כתוב? יפול מצדך אלף, זאת אומרת אלף יפלו מצדך, ככה היה בטורקיה, אלף הרוגים, וילד אחרי 80 שעות הוציא אותו מהריסות. יפול מצדך אלף, ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. אלף, 10,000, 100,000 יפלו סביבך, ימותו וירמסו בהריסות בתוך האדמה, הם יפלו וימותו, ואם אני אחליט שאתה זכאי להישאר, אליך לא ייגש, רק בהניך תביט, ושלומת רשעים תראה. עצם זה שהקדוש ברוך הוא יכול להרוג 20,000 מכה, ואחד בתוך ההריסות נשאר חי, זה עובדה שהקדוש ברוך הוא בוחר הכל לפי פינצטה. ומי שיהיה זכאי, יישאר. ומי שיהיה חייב, חוטא, מחטיא, הורס, דורך ורומס, ירמס. לא אני אמרתי, התורה אמרה. זה לגבי העניין הזה, שאלת אותי, נתתי לך תשובה. דבר ראשון, שביקשתי בכם להישאר פה עוד 3 דקות איתי, אז דבר ראשון, אשדוד, כמה כיף לראות אתכם בהמונכם פה ככה, שתבח שמו לעד, עשרות ומאות אנשים, כמה כיף לראות התמונה היפה הזאת, באמת השתבח שמו לעד. רבי אברהם, אתה יכול ככה לתת את התמונה יפה לקהל הזה? אני אומר שהשתבח שמו לעד, תראה איזה יופי, אשדוד, רבי יצחק, ההתמדה משתלמת, ותראה בן פורת יוסף. אז אני רוצה בדבר ראשון מתוך 3 דברים להגיד, קודם כל, מזמיני הערב ודומכם, אשריכם, תודה לכם. תמשיכו לעשות מעשים כאלה של חסד של אמת, וזה לארגן ולהזמין שיעורי תורה, ולזכות את עם ישראל, להתקרב ולהשתנות, ואולי להיות 1,000,000 שאלינו הרעה לא תיגש ולא תקרב בזכות דבר אחד, חסד, גמילות חסדים, תורה ומעשים טובים. אז תודה רבה לאנשים כמוכם ודומכם, שבזכותכם יש עדיין טוב בעולם הזה, כי לצערי אנחנו נראים על הפנים. דבר שני, מי שרוצה לארגן ולהזמין שיעור תורה, בכל מקום שהוא נמצא בבית, או פה באשדוד, בבית כנסת שהוא מתפלל בו, בעיר שלו, בבית שלו, שיעור פרטי, שיעור פתוח,
בכל נושא שהוא יבקש, כמו שהיום התבקשתי, או בכל נושא שאני אבחר לנכון לאותו יום ורגע, או סיטואציה ומצב, לעילוי, להקדשה, לכל ברכה, הצלחה, מה שתרצו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מוזמן להתקשר, לצלצל לרבי אברהם הצדיק, ולהזמין שיעור תורה במספר שאני אתן, 052-977-1033, במקרה, אין מקרה, השם רוקם הכל, רבי אברהם נמצא כאן היום, אז מי שרוצה לסגור שיעור איתו, לבקשתכן, 052-977-1033, בעזרת השם יתברך, מי שרוצה לקבל עדכונים מתי נהיה באשדוד שוב, או באזור שלכם, אשקלון, אשדוד, כל מי שנמצא בבית, בכל מקום שהוא נמצא, אפשר לקבל מני את המספר עכשיו, התנאי הוא שתשמרו את המספר בזיכרון, אחרי שתשמרו בזיכרון, שתלכו הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם, ועיר, יצרפו אתכם לקבלת עדכונים, לקבוצת הוואטסאפ החדשה שפתחנו, לערוץ הטלגרם המדהים שיש לנו, אתם תהיו מעודכנים ומעודכנות ראשונות, אפשר להצטרף עכשיו, יצרפו אתכם בדקות הקרובות, למי שישלח הודעה, המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור להצטרפות 050-63-222-63. השיעור הזה מוקדש גם לנשמת שרון שירה בת מגי. אשדוד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.